מאמי, מה את עושה שם? אני רק עושה פן, מצחצחת שיניים, צ'אצ'וק קטן, מברישה נעליים, שוטפת פנים, מורידה שערות. אלו שקרים שכולן מספרות. מחליפה מרצפה, מתאמנת על טובה, רוקדת קצת סטאפס, מבשלת מקלובה, הרמתי מטבח, עליתי על חקי. מה את עושה שם? הכל? רק לא קקי. ספרי לו מה שאת רוצה, הוא בחיים לא ידע מה עשית בשירותים. חדש, BBF, your best bathroom friend. מתיזים לאסלה לפני שמתיישבים. נוסחת השמנים יוצרת מחסום על המים, לוחדת תחתיה את הריחות הרעים ומשחררת ניחוח מדהים.